מאז ומעולם היה עץ הזית בגדר אוקסימורון. מצד אחד, ענפיו המסמלים את השלום, ומצד שני עומד הזית במרכזו של הסכסוך היהודי-ערבי רב השנים. היום, בשטח ההפקר שבין אדמות הכפר באר קוץ לבין ההתנחלות באר קודש, מנסים תושבי הכפר, שוחרי השלווה ותאבי השלום. סלק! יא פרימיטיבי, סתכל לאן אתה הולך! סליחה, אני... אל תיגע במצלמה, היא עולה יותר כסף מכל החיים שלך פה בכפר הדלוח הזה. תודה. טוב, נו מה אתם מסתכלים? יאללה. אתם רוצים מה הייתם היום בערב או לא? שו עדיין. טוב, נו, יאללה. היי, סליחה, זה זהו, הפנופטיקון של פוקו. כוחות הכיבוש המבחינים בכל תנועה ולו הקלה שבקלות המתרחשת על האדמה זו. הצרה מלהכיל את יושביה. האדמה הזאת לא שייכת לך ולא... זה שלנו! תן לי רגע לעשות פה סדר, רגע. למה אתה מוציא אותי מהבית בשביל זה? אתם יודעים שזה אדמת סקר פה ואסור לכם לנטוע, אז נו מה העניין? לא אדמת סקר ולא נעליים, זאת אדמת אללה, אה? אבל אני מבקש ממך יפה, מה אתה רוצה לעשות לי דווקא? לך תנטע במקום אחר, מה? אתה לא תגיד לי איפה לשים את הזית. אבל אני... היי! לא שמעת, תגיד לי, זלמה, אתה יודע שזה זית שלך, שלכם, מה שאתה תולש פה? לא נכון. מה לא נכון? שלכם. מה פתאום, מאיפה אתה יודע? מאיפה אני יודע? לפני שבועיים חברים שלך באו שדלו את זה פה. מה הבית ראיתי? מאיפה אתה גר? אתה רואה שם, איפה הגבעה? יש שם בית גדול, 4 קומות. מה אתה אומר? זה הבית שלך, אתה בנית אותו? לא, זה לא אני, זה אבא שלי. 4 קומות. איפה הקומה הרביעית שם, איפה הלונג? החדר שלי. אללה, תאמין לי, אתם כל הכבוד לכם, אני 8 שנים תקוע כאן בקרוון. 8 שנים, יא אחי? למה? עזוב, ממשלה דפוקה לא נותנת לבנות, אתה בוחר שמאל, נותנים לך ימין, בוחר ימין, נותנים לך שמאל, אין כוח כבר, עזוב. כן. אבל מה תעשה? איך קוראים לך אמרת? עימוד. איזי. עימוד איזי? נעים מאוד. ג'יב. ג'יב. יא אשכנזי. תעשן קצת, זה טוב. זה אחלה. תאמין לי, אני לא מבין מה הקטע פה עם כל הזיתים האלה. אני מגיל קטן שונא זיתים. מהאלה הם גדלים פה חצילים, בכיף. אבל זיתים למה? אני שונא זיתים. אבל מה אתה רוצה שיתפוס פה? מאז ומעולם סימלו העלים הירוקים את דו-הקיום המיוחד בין היהודים לערבים, את החיבור הרוחני בין עם האדמה, את הקשר הספיריטואלי לזרועותיו המנחמות של הטבע. Thank you.